רוח שתיתן לנשיקה תהיה עדין איתה בלילה. לפעמים זה השדים, וכשעצוב לה היא פונה לאבא שם למעלה. מסודרת עם קשרים, שכבות ממנה אתה הבטחת שתשמור עליה. אתה משתדל שלא לדרוך לה שם, לפעמים זה נעלם אבל שם מבפנים זה עוד קיים. ניסית להבין אותה, את כל מה שקרה לה, כשנגמרו ההסברים, וזה הכי עצוב שנפרדים בלי כל הדרמה. אורז בשקט הבגדים, אתה מקלב שכבות ממנה, אתה הבטחת שתשמור עליה, אתה מתנצל ושוב דורך שם, לפעמים זה נעלם אבל שם מבפנים זה עוד קיים. כשאימפתינה בשקט לתור שלא לדרוך לה שם.